מי יבוא חנוכיה הזאת? אני כל כך שמח שאתה שואל, בני היקר. החנוכיה הזאת עוברת במשפחה כבר שנים על גבי שנים. יש אומרים שאם עוצמים את העיניים ומתרכסים טוב טוב, אפשר לשמוע את סבתא רבא שרה. טרי פור, מי ימלל גבורות ישראל אותן מי ימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל העם. מי ימלל גבורות ישראל אותן מי ימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל העם. שמע בכל דור יקום הגיבור גואל לעם.